אני ראיתי שמצלמים פה המון ידיים. כן, אז יושב עליהם, מה שבטוח. שיהיה בטוח, כל הזמן ראיתי שם מצלמה. מחזקת את ידיך שאתם יושב עליהם. כן. ובכן, גבירותיי ורבותיי, ספי ריבלין, האיש מרגע עם דודלי, הו, איצ'ה, עכשיו עונה שנייה, עובדים על עונה חדשה, שלישית אולי בעצם, של ספי. שלישית, בהחלט. בשידורי קשת. האיש שעשה תעמולת בחירות לליכוד שלוש שנים. שלוש פעמים. כן, בשלוש שנים שונות. לא שלוש שנים רצוף, בשלוש מערכות בחירות. נכון. ועוד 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 ועוד. ניקוי ראש הייתי קצת, ועוד וחיים. היית בתיאטרון פעם. הייתי הרבה בתיאטרון, לא כל כך פעם. ואני תוהה איך אתה נערך למערכת הבחירות המתרגשת עלינו לטובה, לרעה, אני לא יודעת. אי אפשר לדעת האמת. באופן אישי. אם היא כל כך מתרגשת ואם כל כך מרוגשים ממנה. אבל איך אתה נערך? אני כבר נערכתי, אני נערך כל הזמן, אני בכוננות מתמדת. זו ארץ שאני כל הזמן נערך בה. אז מה כוללת ההיערכות הזאת כרגע? כל מיני מאכלים ומדיטציות, כל מיני דברים. אני ממש נערך לעניין. אני ממש רואה אותך עושה מדיטציה, לא, אם יש, זאת אומרת, זה נראה לי מילה נרדפת אליך, זה באמת מדיטציה. אני שאלתי ברצינות. מה את רוצה לדעת? אם אתה מתכוון לקחת חלק במערכת הבחירות הקרובה. קודם כל, אני לא יודע מתי היא תהיה. היא תהיה איפשהו בין מרץ למשהו. אני כבר דרך אגב המון המון שנים לא לוקח שום חלק ושום מערכת בחירות, אבל זה נראה כאילו... סליחה. בבקשה מתי? בבקשה מתי? במערכת הבחירות הקודמת, הספסוף גאה. אתה התנדבת ללכת ולהגיב. באתי לחמש שניות למשהו, לא ממש השתתפתי בתעמולת בחירות. סליחה, אני רוצה להראות את זה, ואתה אחרי איזשהו זה, אנחנו נגיד אם השתתפת או לא השתתפת בתעמולת בחירות. על מה את מדברת? על זה, הנה, תסתצפה וראה, בבקשה. בבקשה. והמפלגה עושה שימוש בכל אמצעי שהוכח כיעיל לחיזוק המורל. אני אספספי גאה. זה באמת משפט. זאת הייתה כל השתתפותי במערכת הבחירות. אבל היא הייתה בהחלט במערכת הבחירות. זה לא זה. התגייסת להגיב. לא התגייסתי, לא זה. באתי, אמרתי את דבריי והלכתי. זה לא היה ממש תעמולת בחירות. לא נחשב בעיניך השתתפות. ממש לא. הבנתי. פשוט נעלבתי קצת, שכל פעם אחת אמרו עלינו ב-92. אני דרך אגב מערכת הבחירות האמיתית שהשתתפתי בה הייתה בשנת 84. המון שנים מעכשיו. כן. אבל ב-92, נדמה לי, החליטו להגיד שאנחנו מושחתים, נמאסתם. זו הייתה הסיסמה אז. דרך אגב, דווקא לא מהצד שלנו כל הזמן נכנסים שם לכלא. אמר וצחק. מהצד שלנו זה הליכוד, כן? כן, כן. שלא לומר חירות. חירות זה... חירות, נכון? כבר אין חירות מה לעשות. גם אין כל כך ליכוד. בינינו. שעה די מעייפת עכשיו, לא? כן. כן. ובכן. איפה היינו? אז כן. אז כעסתי, ואז באמת התנדבתי, ונסעתי לבנייני האומה בירושלים. ביקשתי להיכנס ולהגיד, ושם באמת קצת דיברתי, נתתי איזה נאום טיפה יותר ארוך, וסיימתי אותו בשורת המחץ, ואמרתי, ובאיזו ממשלה, קודם כל הסברתי כל מיני אנשים, שהיו להם חשבונות לא רק בארץ, אלא גם בארצות אחרות, ודווקא לא מהמפלגה שלנו, וכיוצא בזה, ועדיין... זה היה הרבה שנים לפני 92, וכבר נתנו על זה את הדין, אתה יודע. לא חשוב, לא חשוב, לא חשוב. אנחנו לא עוסקים בקטנות. תאמיני לי שגם נזכיר. אז גם רגע, והיום אתה לא עצמני? היום אתה לא עצבני בשביל לבוא ול... עצבני ממש לא, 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 זה כבר... לא עבר לי, האידיאולוגיות עברו. אני לא עבר לי, אני עוד נשארתי כמו שהייתי. אבל לאחרים כבר עבר. אז מה זה אומר שזה מרחיק אותך מהפוליטיקה? אפשר להגיד שכן. אפשר להגיד שזה לא... המילה מה זה פוליטיקה? פוליטיקה מה זה? מה זה פוליטיקה? תסבירי. שם כללי לכל המאבקים האלה, ליכוד, עבודה, ש"ס, מרצ, הרכבות, ממשלה, כנסת. פעם הייתה אידיאולוגיה. לאנשים היה באמת מה שנקרא מצע עם עין, והייתה להם איזו דרך מסוימת. והיום זה מין שיערים של משהו. משהו מטושטש. גם לליכוד. גם הליכוד פנה לכל מיני כיוונים, בעצם העובדה שהוא הסכים לדברים מסוימים. אז זה מרחיק אותך מכל ההתעסקות הזאת, המפלגתית. ההתעסקות, מה שמרחיק אותי זה עצם המקצוע של הפוליטיקאי. למה? כי הוא קצת טיפה יותר נמוך מזנות. ופעם חשבת שזה אחרת?
כן, חשבתי זה אחרת, היו גם אנשים קצת אחרים. אף על פי שכשנכנסתי והייתי קצת בפנים במידה מסוימת, לא הייתי ממש, ראיתי כל מיני דברים שלא מצאו חן בעיניי. כבר מכל אז. מכל הכיוונים, כבר זאת, אז, זאת, אבל זאת... בכל זאת היו... אבל כן, היה איזה שלב ששקלת להיות פוליטיקאי, נניח שרצת למועצת העיר... לא רציתי להיות פוליטיקאי, זה היו סיבות לגיטימיות חשובות, לא ענייני פוליטיקה, זה היה ענייני ביוב וחמצון וגז וגזים. תמיד מה שאמור לעמוד בבסיס העניין הזה, כאילו אף אחד לא רץ בשביל פוליטיקה. לא, אנשים קמים ובאים בשביל לשנות עולם, לשנות... נוביות וחמצון וזה, זה נכון, גם סוג של שינוי עולם. נכון, העולם שבו אני חי ממש, נכון. קרוב אליי. היית יכול להיות פוליטיקאי טוב לפי דעתך? אני חושב שהמילה פוליטיקאי לא בדיוק מתאימה לי, אבל אני חושב שהייתי מאוד בעל מעשה. בוא נגיד ככה, לא הייתי יושב על התחת ומבלבל את המוח שם על איזה דוכן. הייתי מנסה לעשות משהו. אז איך יצא שלא נהיית בעל מעשה שכזה? איך יצא שלא נהייתי? כי המקצוע שאני עסקתי בו ואני עוסק בו עד היום יותר מושך אותי. יותר מושך אותך? או כן. או הפריע בעדך מלהיבחר נגיד? לא, ממש לא. למה אני לא עוסק זה? בזה? בראשון למשל. קודם כל בראשון אני כן עוסק בזה. במידה מסוימת אני בוועדת הספורט ואני עושה משהו. משהו שאני משתדל לפחות למען הנוער, למען הספורט. למען שילדים לא יסתובבו ברחובות, שיעשו משהו, שיהיו באיזושהי מסגרת, כמו שאני הייתי פעם כשהייתי בן 13. בעקבות הכדורגל. וטיפה היפראקטיבי, כן? טיפה. טיפה גדולה, טיפה מרובה של היפראקטיביות. כן? ואז היית גם כבר אז היית מאוד מצחיק? הייתי מצחיק, גם אבא שלי היה מצחיק, אבל אבא שלי לא היה מצחיק. אבא שלך היה מצחיק? אבא שלי היה מצחיק. הוא היה בביתר והוא היה מצחיק? הוא רק לא ידע שהוא מצחיק. איך הוא היה מצחיק אם הוא לא ידע? הוא היה מצחיק, הוא היה מאוד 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 לא רגוע. אבא שלי היה איש עם לחץ דם מאוד גבוה. מגיל מסוים, נגיד בגיל 30, אמרו לו שיש לו עוד שנתיים גג לחיות. והוא נפטר קרוב ל-70, ועוד הספיק להגיד לי לפני מותו, הוא אמר, דפקתי אותם ב-40 שנה. זאת אומרת, הוא יחזיק עוד... ונפטר עשי. נפטר עשי, זה לא השתנה אצלו. כן, לא, בסדר, רק לוודא שזה היה... כן. אז, והוא היה, מה אמרת שהוא היה? גם כן היפראקטיבי? היות והוא היה מאוד מאוד עצבני, אז דברים לא כל כך הסתדרו לו. זאת אומרת, כשהיינו יוצאים לשדה, אז היינו מרכיבים קו של צינורות. ופעם היו מרכיבים את הקו של הצינורות, זה היה צינורות של 12 מטר, והיה דבר כזה שתופס אותם, וככה, ואתה היית עד הסוף, ואז הוא היה אומר לי, סווינגר, תפתח את המים. ואני הייתי פותח את המים, ואף ממטרה לא הייתה מסתובבת. כי התברר שהוא לא שם את הפקק בסוף. בסוף הצינור צריך להיות פקק. אז אבא שלי הוא לא טיפוס רגיל שאומר, תסגור את המים! ואז הוא מחליט ללכת עם הפקק נגד הזרם. מנה כדי לתפוס, בכל זאת להכניס, חבל על הזמן. ואז זה מתמלא שם שלולית, ואז הוא עובר לרוסית מדוברת, לא רוסית ספרותית, והוא אומר שורה גדולה של כללות ברוסית, ורץ לכיוון שלי. כמו למשל, לכיוון איך, שלי, איך נשמעת שורה לא של כללות להגיד, ברוסית? אני לא רוצה להגיד, כי כבר היה לי עניין גדול עם זה פעם, באמת? פעם אני אספר לך. איזה לא עניין גדול היה? היה עניין שפעם איזה טרקטוריסט בא לעבוד אצלנו בשטח, והוא שאל אם אני יודע רוסית. אז אמרתי לו כל מה שאני יודע, והוא עזב את העבודה והוא יותר לא בא לשכון. הבנתי. הוא גם לא עובד כטרקוריסט יותר. אבל עכשיו זה אף אחד לא ייקח את זה אישי. בקשר למה? יכול להגיד לי את המילים האלה? אני לא יכול להגיד את זה. אוקיי, בסדר. אני לא יכול, אמא שלי אולי תראה את התוכנית, אני לא יכול להגיד את התוכנית, יש דברים שאני מוגבל. אבל אמא שלך הייתה שומעת את אבא שלך אומר את זה אחרי הכל. לא, הוא היה אומר את זה בשדה. הוא היה משתדל מאוד על עלייה בבית, לא היינו אומרים מילה גסה בשום פנים ואופן. באמת? מה זה היה אסור באיסור חמור? בעיקר בגלל סבתא שלי. כי סבתא שלי הייתה, כשהיו אומרים מילה גסה, היא הייתה עוזבת את האוכל, היא הייתה גרה איפה שאני גר היום, בבית שאני גר בו היום, הייתה גרה סבתי. היא הייתה עוזבת את האוכל בהפגנתיות, מדי פעם גם נותנת לעצמה כמה אגרופים בראש, כמה אגרופים באמת בחזה. באמת אתה אומר? כן, באמת, כן. באמת כן, אתה כן, אומר? כן, זה מתוך איזה ספר רוסי שהיא קרה. איזה נטשה אחת שגם הייתה מתנהגת ככה כשהיא שמעה מילה גסה, היא הייתה חובטת לעצמה בלב כאילו אסון היום התרחש, והיא הייתה נוטשת את הבית. באמת? באמת, היא לא הייתה יכולה לשמוע מילה גסה. אם אני הייתי אומר, אפילו בוא נגיד, אני מנסה להגיד את המילה הכי פחות, אני יודע מה למשל, חלה. היו נפתחות זוג עיניים איומות, חבטות בלב כדי לשמור על שאדום לב לא יגיע. זה לא מלחיץ. עוזבת את הבית, עוזבת את הכלים, עוזבת את הכל. מאיזה גיל אתה זוכר פעם ראשונה את החוויה הזאת המופלאה שסבתא עוזבת את הבית תוך כדי שהיא חוברת בעצמה? והולכת לביתה שלה, לא עוזבת את הבית, נגיד לתמיד, ואנחנו מוצאים אותה עם כלבי גישוש. היא הייתה הולכת לבית שלה, שהיה בערך 16 מטר, והבית שלנו עד עצם היום הזה.
ובו היום אתה גר? בו אני גר היום. ואימא שלך? נכון, גרה בבית ששם אני נולדתי. שבו אתה נולדת, שזה 16 מטר? נכון, אם אתה בא משם זה אותו 16 מטר שבא הפוך. כן, והבת שלך? הבת גרה ממש לידי עכשיו. בעלה וביתה הקטנה. ונכדתי המופלאה. המופלאה. גרות כמה עוד 16 מטר? ממש. ממש. איך זה לגור כך קרוב לאמא דרך אגב? אמא שלי היא נהדרת. אמא שלי היא אמא שלא מתערבת ולא מבלבלת את המוח, והיות והיא הייתה מורה במשך כ-40 שנה, אז הילדים לומדים אצלה כל פעם, באים ועושים שיעורים, עד גיל מסוים, אחר כך הם נהיים יותר עצמאים, והיא אמא שלא מתערבת, מבלבלת את המוח, לא מתערבת בחינוך של הילדים, זאת אומרת לא לוחצת. אם הם באים אליה, זה בסדר גמור, היא לא אומרת מה לעשות, היא לא אומרת לאשתי ככה המטבח וככה זה, לא. היא אין לה את זה שהיא לא מכה את עצמה בחזה ומכה על הראש. לא, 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 לא. סבתא שלי הייתה מאוד מאוד תיאטרלית, היא הייתה הספרנית של המושב. והיא הושפעה, בטח מצלמים ידיים עכשיו. לא, כי התחלתי עם הידיים, זה מאוד מרגש. אני יודע שזה הרגע הזה שזה בא. לא, לא. כן. איך שנוח לך, באמת. לא, כי אני ראיתי שלוש תוכניות וראיתי ברובם ידיים. חבל שראית רק שלוש, אבל... היתר לא היו. היו חלקים אחרים. מה, בידיים? אני אומרת, רק חבל שלא ראית. עכשיו לא תדע לעולם. תעשו מה שאתם מבינים. כן. אז מי לימדה אותך לשיר, מי הייתה מנגנת בפסנתר ולימדה אותך לשיר ברוסית? לא, זה לא לימדו אותי לשיר ברוסית. אצלנו כל שבת, הייתה שבת, לפני כמה זמן הייתי בסרט שנקרא שמש אדומה. זה סרט מאוד מאוד קשה על תקופת סטלין ונגמר לו טוב וסיפור, אבל יש שם קטע שכל המשפחה באה לדאצ'ה, שזה בית הקיץ. ואצלנו כל קיץ, כל שבת, היו מתכנסים אנשים. בעיקר מתל אביב, וגם בעיקר שזאת הייתה העונה של הפירות. אתם גרתם במשהו היום ראשון. אנחנו גרים באותו מקום. נחלת יהודה. נחלת יהודה. שזה נחשב ראשון. שזה היה מושב, היום זה ראשון, היום אנחנו נכבשנו על ידי ראשון. ואז בערב זה שהוא באים כל האנשים האלה מתל אביב? לא בערב, זה היה כל היום, היו באים ביום שישי בערב, ישנים אצלנו. מה אתה אומר? כי היינו בית ענק, היינו קרוב ל-30 מטר מרובע. היינו בית עצום. אל תשתי כשאת מדברת איתי, כבר קראו לי מקרים לא נעימים מזה גם. אוקיי, סליחה. השיר ברוסית, בוא תשאיר לי שיר קטן ברוסית. אז אני אספר לך פשוט איך זה היה מתבצע כדי שתביני. והיו באים, היה בא בורסקו, והיה בא פוזין אחד, שעד היום אני לא יודע מי הוא. אני חושב שאף אחד מאיתנו לא ידע מי הוא. זקן רוסי כזה עם הדרת כבוד, ובורסקו היה שר כל שבת אצלנו. ואצלנו איפה שגרה היום ביתי, היה גר... האח של אבא גרישה וטניה, והייתה בא אסיה רונינסון, שהייתה רופאה. היא פעם אמרה שהיא רופאה מן התחת, כי היא עמדה בתור, אז אמרו לה, זה נכון דרך אגב, היא קרתה איברים במלחמת קרים, זאת אומרת, בין יפן, לא בקרים, בין יפן ורוסיה. היא הייתה דוהרת על סוס אסיה רונינסון, וכולם היו באים, ובורסקו היה שר, הוא שר תקופה ארוכה מאוד אצלנו עד שהוא התחתן. ואז מה? השירה נגמרה. הבנתי. חלפה לו. אבל אתה נשוי כבר, אני לא רוצה, לא יודע, תכף נדבר כמה שנים, אבל אתה עדיין שר, בבקשה. כן, אני לא שר, היום יש לי בלסת עם הכל, אבל, ואז אמא שלי הייתה מוציאה את המנדולינה. אמא יודעת מה זה, שהיו פורקים עליה. היא מנגנת עדיין במנדולינה? עכשיו לא, אבל המנדולינה עוד קיימת, יש לנו מנדולינה בבית. הייתה מוציאה אותה. הייתה מוציאה אותה. ופורטת. פורטת, ואבא שלי היה לו גיטרה בס. די. כן. מדהים. גיטרה בס לא חשמלית כמו היום. ודודי, וכולם היו יושבים מסביב. זה היה כל שבת, זה לא שאני מספר לך פעם אחת. בין היתר, במקרה גם היו אצלנו פירות באותה תקופה. אז היו עוברים מתל אביב, תפוזים, שזווים, לוקחים, ממשיכים הביתה. ואז אמא שלי הייתה לוקחת את המנדולינה ופורטת, כן? אנו גור. ובורסקו, בורסקו היה שר. בורסקו היה שר. בבקשה. זהו. אני לא יודע, אני בטוח שאני עושה נכון עכשיו. הוא היה אומר, אוצ'י שורניה, שזה עיניים שחורות. אוצ'י סטרסניה, שהן עיניים בוערות. אוצ'י שגוצ'יה, קצת בטורפות. היפרי קרסניה, קקלו בלו יבאס. Как боюсь я вас, зато видел вас, я не дор в речас. Ваз Гриша, я умер, Танечка, лишь то, пожалуйста,
וטה-דה-דה-דה-דה, היו עוגים טה-דה-דה-דה, טה-רדיה-דה-דה, וכל המשפחה הייתה קר-דם, כי דה-דה-דה-דה, והמוזיקה הייתה הולכת על השדות ככה, טה-רדיה-דה-דה, טה-ררם. נטלי? נטלי, עשו מזה קצת אחר כך, כן? זה שיר צועני, וכך היו עשרות שירים, היו המון שירים נורא מוזרים שהיו נותנים. היית מסתכל מוקסם? הייתי מוקסם. הייתי גם רוקד והייתי שר, ובאמת המוזיקה הייתה מרחפת על השדות. והיו להם שירים נורא מוזרים, היה למשל דומיניק, אתה ממש זבל, אתה חסר אופי. שככה היית מתנהל את עצמך? ובסופו של דבר זה עזר. כן. מה זה עוד? אבל בשתיקה הזאת, שהדבר המעניין והמרתק שבה, את בסדר עם הרגל, כן? בסדר, גמור, תודה. קצת מודאג. יש פה בעיות ידיים, רגליים, זה בכלל פיזיותרפיה, התוכנית. בדיוק. אז אחרי 10 ימים, אתה נהנה מזה. תספר לי, מה עובר עליך בזמן שאתה שותק? קודם כל, אתה מקשיב. שדבר פלאי לחלוטין. מה, לא היית רגיל להקשיב? לא רגילים בארץ להקשיב. ממש. זה הרגל שאין לנו. אתה אוהב להשמיע, אתה אוהב להשמיע, אתה אוהב להגיד, וגם אתה מחכה עד שמישהו ידבר. אתה, אני. בוא נלך באני. אני? גילית שאתה לא מקשיב? אשכרה, לא היית מקשיב לאנשים? כן, הייתי מקשיב הרבה פחות ממה שחשבתי. וגם מקשיב וגם, יש לך שתי אפשרות. קודם כל אתה מדבר בידיים, ואתה מסביר כל מיני דברים, וכבר בבית מבינים את השפה שלך, אתה אומר, תבוא, הכל ברור. תביא את זה, תיקח את זה, הכל ברור. יש כבר סימנים די מוסכמים. להביא לכתוב, יודעים. ואני כותב. אני כותב. גם היה לי מקרה מצחיק עם אמא שלי שכתבתי לה פעם, אני רוצה לאכול. אז היא כתבה לי, מה אתה רוצה? אז כתבתי לה, את יכולה לדבר. היא פשוט, באופן טבעי אתה כותב. זה, כמובן. זה, וגם עונה לך בכתיבה. כן. נשמע אבל, לי ברור דווקא. כשמעת ברור. כן. אז אתה כותב. וגם בכתיבה, פתאום אתה מגלה שאתה נורא רוצה לכתוב, ואתה אומר, אוקיי, את זה אני לא אכתוב. טוב, כי זה יותר מטריח גם לכתוב. לא. ואז אתה אומר לעצמך גם בדיבור, אולי את זה אני גם לא אגיד. מה שקודם לא חשבת עליו. חשבת שאתה צריך להגיד הכל. ופתאום אתה מגלה, אתה לא צריך להגיד הכל. ויש דברים שיפה השתיקה להם. וגם מדהים לראות, נכון, איך אני פשוט מדברת מהזדהות, כי אני כבר כמה פעמים איבדתי את הכל, כן. וצריכה לשתוק שבוע ככה. פתאום זה מדהים לראות איך העולם, אתה יודע מה אתה היית אומר בנקודה הזאת, אבל אתה לא אומר את זה הרי, ואז פתאום הכל הולך למקום אחר. נכון. והעולם ממשיך להתנהל. בשקט. ובהצלחה. או אולי אפילו גדולה יותר. אולי גדולה יותר. מאוד מאוד ייתכן. לכן אני אומר לאלה שמנהלים אותנו, אולי. אולי זה יתנהל יותר טוב עם... אז מה גילית תוך כדי הקשבה? ושתיקה, וויתור על מה שאתה הולך, רצית להגיד. תראי, קודם כל, אי אפשר להגיד שזה כל זה, זה טענו גדול. זאת נכות מסוימת, נכות. הרגשת נכה? ואני מרגיש עד היום. באמת? ודאי, אני לא יכול לשיר כמו ששרתי, אני לא יכול להגיע לטונים כמו שרציתי, אני לא יכול לעשות את האינטונציות שרציתי, אני צריך לנוח מדי פעם. אני לא יכול לעשות מה שעשיתי קודם. אז בוא נשאר לך. בייחוד השירה, השירה זה כאב גדול. אז למה בעצם הבאת את עצמך לכזה מצב? הבאתי את עצמי לכזה מצב, ובאמת אני יכול פה להיות איש, מין מורה נבוכים כזה, או להגיד, משתי סיבות. א', זה סיגריות. לא יעזור שום דבר. וכשבאת עליי נופל, זה קרה לי ב-93, ואני הפסקתי לעשן ב-82. ואמרתי לרופא, תשמע, אני הפסקתי כבר לעשן ב-82, אז הרופא אמר לי, מה אתה חושב, שהסיגריות שכחו, שהפסקת לעשן, שלא... אבל... המטרים... כן, למרות שאם אני זוכרת נכון, ואם אני לא טועה, אז בעצם התחילו לגלות את הבעיות שלך בגרון עוד הרבה קודם, זאת אומרת, הרבה לפני 93. אני התחלתי להרגיש את הבעיות, אני התחלתי להרגיש את הבעיות... ודחית, לא טיפלת בזה. הופעתי בצורה היסטרית. 50 מצגות בחודש. כן, הגעתי גם ל-50 מצגות בחודש, שזה כולל להצגות, תיאטרון, חלטורות, טלוויזיה. למה צריך לעבוד ב-50 מצגות בחודש? אני באמת לא יודע. בדיעבד שאתה מסתכל על זה אתה לא יודע, תוך כדי ידעת? בדיעבד, תראי, הרופא בזמן האחרון שהיה המצב הזה, אז הוא הציע לי שתי הצעות די חביבות. אחת הוא אמר לי, אל תדבר בלי חשבונית. הדבר השני שהוא אמר לי... אבל אז היית מדבר רק עם חשבונית, סך הכל. זאת אומרת, 50 מצגות בחודש זה היה בשביל 50 חשבונים? נכון, אבל הוא אמר לי עוד דבר. תופיע פחות ותבקש יותר. הצעה יפה. שמוכיחה את עצמה? מאוד מוכיחה את עצמה. כן, בהחלט. אז כשהרגשת, זאת אומרת, אתה אומר נכות, אז כשגלית, כשהנכות הזאת באה לידי ביטוי בפעם הראשונה ב-93 בצורה כל כך דרמטית, מה הייתה תגובתך הראשונה? תראי, המחשבה הראשונה היות, ואני איש משפחה מאוד מאוד דבק במשפחה ובאחריות המשפחתית, במובן אתה חושב על כל מיני דברים, אתה אומר קודם כל אולי מטה לחמי,
ייקטע. ומה לעשות? ואיך לעשות? אז מה פיתוח? דברים אחרים, תראי. מה, חשבת על עבודות אחרות? מה למשל? תקשיבי, תראי, אני יש לי בחורצ'ק אחד שאני משחק איתו טניס בקאנטרי בראשון. בחור שאין לו יד, קוראים לו איציק פרמה, איש מופלא. טניס דף זה דבר מופלא, אבל זה לשיחה אחרת. והוא, יש לו שיטה שהוא זורק את ה... זהו, בשביל הסרב, עם יד ימין. ואני אומר לו, איזה מזל, אני אומר לו, שהיד האמיתית שלך זה יד שמאל. שאתה יכול לשחק באחרת עם היד. אז הוא אומר לי, לא. היד האמיתית שלי זה יד ימין. אבל למדתי לשחק בשמאל. זאת אומרת, יש לנו כל מיני דברים שאנחנו יכולים לעשות אותם, ואנחנו לא מנצלים קצה קצה של היכולת הגופנית שלנו. איך המשפחה לקחה את זה? נלחצו, הם גם נלחצו נורא? אני לא חושב, תראי, אני בסופו של דבר הייתי מוצא איזה דרך. אין, אני הייתי מתפרץ באיזה כיוון אחר. אבל, לא, יש לך סימנים הוא זה... סימן לי, הוא הראה לי זמן, וזה סטילו שראיתי. הזמן כבר עבר, חלף הזמן. עוד לא נגמר לגמרי, אבל אל תטריד את עצמך בזה, זה ממש, זה הבעיה שלי, לא שלך, באמת. כשאנחנו סימנים מהצד היום בתקופה שלנו, שדברים יכולים לבוא מהצד, אתה יודע? לא, רק רציתי להרגיע את אמיר, זה הכל. אז אמיר רגוע, אז אנחנו משקטים. אז אתה יכול גם להיות רגוע. בבקשה, כן. לך על זה. אני הולך על זה. נו. אני רגוע עכשיו. אז חשבת שהם לא נלחצו, אבל הם שמרו עליך לעומת זאת, הם הקפידו שלא תדבר, שלא... כן, אני חושב שהם עזרו לי מאוד. זה משפחה, זה לא קל. לא קל פתאום מאבא ש... כן. כן? אבל אני כותב... אתה גם אותם מצחיק כל הזמן בטירוף? לא בטירוף, אבל אני מצחיק אותם, כן. עדיין אתה מצחיק אותם או שהם כבר... חלקם התעייפו, חלקם עזבו את הבית בגלל הסיבה הזאת, אבל אלה שנשארו כנראה שעדיין צוחקים קצת. אשתך צוחק? אשתי, תראי, למשל עכשיו, היא שוכבת במיטה, למשל שלפני שבאתי אלה. ובגיל שלנו יש בעיה עם הגרביים. זאת אומרת, הכיפוף הזה, זה נורא בעייתי, בייחוד אם לבשת את המכנסיים כבר. לא יודע איך להסביר לך, זה הדבר הזה קצת מפריע לזה. נגיע לגרביים. אז היא שכבה על המיטה, ולא קמה בזמן שאני יושב, אז התיישבתי עליה, כי אין ברירה, זה לא שאני יכול לחכות. אז היא התיישבה גם, ושנינו התכופפנו יחד, לגרב שלי, אני לא יודע, קשה להסביר את זה כל כך. אבל הייתה שמחה וששון, זה קרה כלפני כשעה. נשמע שמחה וששון. אני ממש רוצה להספיק לי, תספר לי כיצד הכרת את אשתך. זה סיפור מאוד מעניין, הכרתי את אשתי. שיחקנו, היינו בחנה ירושלמי. היא לא הייתה בחנה ירושלמי. לא, היא הייתה בבצלאל, היא למדה בבצלאל. והיא גרה באזור שנקרא, בעצם כמעט נוגע במאה שערים. היא גרה ברחוב מיכה 10, שהוא רחוב ליד שכונת גאולה כזאת, רחוב גאולה, לא משנה, ממש. ויצאנו לשכונת הבוכרים, עשינו הצגה שנקראה ירושלים, עיר אחת, שם זמני. זאת אומרת, זה מאוד אקטואלי גם היום. כמו שאתה זוכר, עשיתי מקודם סימנים לאמיר, אז... כן, זה היה הסיפור, אמר עכשיו את הסיפור, כי אחרת לסגור את העסק וללכת הביתה. ספר, בבקשה. כן, בבקשה. אז אנחנו כאן, אני אספר לך גם, כי זה סיפור נורא ארוך, והוא ייגרר לאמצע הלילה. לא, חבל. בבקשה, אז בבקשה, אני אספר אותו יותר בקצר, בראשי תיבות. אפלץ, קשיב, וסתנו. לא, אז אני הייתי בשכונת הבוכרים, ונעמדנו קבוצה שלמה, והקשבנו לשכונה, עברנו משכונה לשכונה בירושלים, כי זה היה נורא דוקומנטרי, התוכנית הזאת, ההצגה. ועמדנו בקו 4, קו 4 או 15, אני כבר לא נדמה לי 4, ועומדת בחורה עם שיער קצר, מה שלא היה נהוג באותם זמנים, מאוד מאוד קצר, עם סנדלים, שיורד גשם דק ונעים. סנדלים ללא גרביים, אומר לי אלמוג, שהיה איתי בלהקה, אהרון אלמוג, אומר, תזמין אותה לקפה. ככה הוא אמר, סתם ככה, כי הוא ראה שאתה בוהה בה כנראה. לא, הוא כנראה מצא חן בעיניו. בוא נגיד. אבל אני הייתי השליח, אני לא יודע בשבילו, הוא היה עדיין נשוי באותה מידה, באותה זמן. לא, אנחנו נעשה משאלות על זה, ניתן לו לגמור את הסיפור קודם, משאלות אחר. משאלות, עזב משאלות. ואז אמרתי לה, אמרתי, לא תסכים, מה אתה רוצה? אבל פחות זאת אמרתי, תפסתי אומץ, אמרתי, רוצה לשתות קפה? והיא אמרה, אני חיכיתי לה תשובה, והיא אמרה, איפה? שזה די סיבך את המצב. כן, כן, לפני דעת. אז אמרתי לאלמוג, איפה? הוא אמר בקפה פטר, היה קפה מאוד יפה במושבה הגרמנית, עם גפן מסורגת כזו. ונסענו שם, והלכנו, וישבנו, וזה בסוף היא אמרה לי, אתה יודע מה, אני כבר אחזור הביתה לבד, כי אני רואה שאתה, רואה שאתה לא ממש, בי נסעה חזרה, כי זה היה מאוד רחוק, שני אוטובוסים. אבל אז התחלתי להסתובב באזור, עם חבר בשם אבי פנימי, שהחברה שלו באותו זמן הייתה בלונדון, והוא היה ערירי, אז הוא היה איתי. הסתובבנו באזור, ויום אחד דווקא בלעדו, כשהיינו באזור הזה ממש, הייתי באזור, היה לי בעיה רצינית מאוד בדרכי העיכול. מה זאת אומרת רצינית? זה היה מצב של אפילו להשתעל לא יכולתי.
מבינה? כי זה היה סכנת. ממש לחץ. ואז אמרתי, אני אתפוק קלות. במיכה 10 שם. מיכה 10, ופתחו את ה... היא פתחה את הדלת, היה לה חתול גדול כזה, וגם סיגריות טיים, אני זוכר, שהיא קיבלה מהקיבוץ, היא בת קיבוץ, קיבוץ אנגלו-סקסי. והיא שאלת את השירותים בקטן, כי אם הייתי אומר משהו יותר רציני, זה שירותים. אז היא אמרה, שם הראתה לי דלת, נכנסתי לשירותים, ושם המצאתי את להקת מיומנה. מה זה אומר? כי אני, בכל מה שהיה לה שם, כל מיני דברים שהיו יאה וכאלה, דפקתי בקירות כדי שלא ישמעו אותי, אלא? כי זה היה ממש... כי זה לא נעים באמת. נכון, וככה הומצאה הלהקה הזאת, אני המייסד. אז לא יודעים מזה אמנם. בדיוק, זה יצא חבל. זהו, ויצאתי מאוד מאוד חלוש. מאוד עייף, אמרתי תודה. סליחה, ושלום. והלכת? הלכתי לביתי. די. אחרי חודש ימים דפיקות אצלי בדלת ברחוב הפורצים בירושלים. 2 או 1 בלילה, עומדת נערה יפה, יפהפייה. עם שיער קצר וסנדלים. עם שיער קצר וסנדלים. שגשם דק. גשם דק יורד, זה מהמקלחת אצלי. והיא אמרה, עם שתי מזוודות, איפה יש לך מקום בארון? באמת אתה אומר? ככה היא באה אחרי... כל הכירותכם הייתה שתי הפגישות האלה.